שלום חברים, ניתאי, אני רוצה היום לדבר איך לקייל את המאביק פרו, לעשות לו קיול IMU. אז אני מתחיל, לוחץ על פינה ימנית עליונה, אייקון של רחפן, יורד עד למטה עד שמופיע לי Advanced Settings, יורד טיפה Sensors, אני רואה שזה לחוץ על ה-IMU, ואז אני רושם IMU Calibration Start, ועכשיו הוא מבקש שהרחפן יהיה בזווית הזו. וככה הוא בעצם מתחיל את הקיול, הוא מאזן את כל הג'יירוים של הרחפן, שונה מהקיול של הפנטום 3, עכשיו הוא מבקש ממני שאני סובב אותו טיפה הצידה, בצורה הזו. השוני ביניהם שאת הקיול עושים במצב סטטי בפנטום 3, ופה צריך כל פעם לשנות זווית של הרחפן, לפי התמונות שמופיע לי באפליקציה. עכשיו אני צריך להעמיד אותו. להשכיב אותו על הגב. ובעצם זה סיים, נוחץ back to camera, רואה שהג'יירוים מאוזנים. יכול לסגור, ובעצם ככה מתבצע הקיול עצמו. רצוי לעשות את הקיול IMU מיד אחרי שעושים עדכון גרסה, צריך כמובן לתת לרחפן להתקרר, לעשות את זה על משטח ישר. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לענות לכם. תודה רבה לכולם.